מוריי ורבותיי, הארגון היקר חגרי הסלע מחזק לבבות של עם ישראל בכל מיני עניינים, בפרט בענייני קדושה וצניעות, שזה תפארתנו. בזאת אנחנו מבדלים מאומות העולם, שאנחנו צנועים, אנחנו בני ביתנו, כל אחד צריך לדאוג על הרוחניות שלו, על הצניעות שלו. מוריי ורבותיי, יש לנו שני חודשים בשנה שהם כנגד העין, עין ימנית ועין שמאלית. יש תמוז ויש חודש אב, ששניהם באים על העניין של העיניים, ולכן בחודשים האלה מאוד מאוד צריך לשמור על העיניים, ובפרט שאחרי תשעה באב יש הרבה יוצאים לנופש, ואנחנו אומרים בכל יום ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. העיניים האלה שאנחנו יש לנו אותם עכשיו, אנחנו רוצים שהעיניים האלה יראו את בשוב השם, את שיבת ציון. זה לא פשוט, זה לא כל אחד יכול לראות את הגאולה, רק מי ששומר את העיניים. אז אם אדם שומר על העיניים, יזכה בעזרת השם. עין בעין יראו. אם הוא העין שלא שומר אותה, אז אם כן בעין יראו גם את הגאולה, הוא יראה בצורה ברורה בשתי העיניים, עין בעין. למה הוא שומר גם את העין הימנית, גם את העין השמאלית? אשרי, אני אומר, אשרי מי שאחרי אריכות ימים ושנים בא עם תעודה שהוא שמר את העיניים. אפילו חד ושלום, בשאר דברים לא כל כך דקדק, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו בזרועות פתוחות. למה? כי העיניים זה העיקר. תראו בבן איש חי עליו השלום בפרשיות האלה, בהקדמות של הפרשיות האלה, מה הוא כותב על העיניים. הוא אומר, העיקר קיבול השכר בעולם הבא זה העיניים, שנאמר, צדיקים יושבים ועטותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מה זה נהנים מזיו השכינה? נהנים מהשכינה הקדושה, נהנים בראייה, על ידי ראייה. אז עיקר כיבוד השכה על ידי ראייה, לכן חובה עלינו לשמור את העיניים, בין שאנחנו בבית, בין שאנחנו מחוץ לבית, בכל מקום שאנחנו הולכים צריך לשמור על העיניים, וירצון שתשבחו יעזור לנו. תדעו, בענייני קדושה יש הרבה סייעתא דשמיא. אדם מקדש עצמו מעל, מקדשים אותו הרבה. מקדש עצמו למטה, מקדשים אותו למעלה. אבל מי שהוא לא מרגיש, הוא מקדש עצמו בעולם הזה, מקדשים אותו לעולם הבא. אשרי מי שיזכה לכך. יהי רצון שבור העולם ירחם עלינו, ויערה עלינו רוח קדושה ממרום, שנזכה ביחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, אמן. זעקת בני ישראל עולה לפניך.